רותי ואני רוצים לומר לכם תודה שבאתם לחגיגת חתונת הזהב שלנו. רק בבקשה, אל תאמינו לכל מה שאתם רואים בסרטון הזה. חתונת הזהב של סבא וסבתא. ברגעים הבאים נספר מקצת שרחם בפניהם. חיפשנו אירועים מחיי היומיום של סבא וסבתא, שנותנים הצצה על המידות הטובות, לשמחה הגדולה, ולכל הטוב שהם משפיעים עליהם. גאים להציג בפניכם כמה סרטונים עבודים שמצאנו בבוידן ברמת גן. ברוך אתה השם הנותן סימנים בקופסה. מה נשאר לי לקנות? חסה, כרוב, גזר, מלפפון, סלק וצ'יר. שולים עליכם מלאכי השורש, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלוכים, הקדוש ברוך הוא. שולים עליכם מלאכי השורש, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלוכים, הקדוש ברוך הוא. שולים עליכם מלאכי השורש, מלאכי זה מרק עוף למשיח, שיחכה בפריזר עד שיבוא. אני לוחץ חזק על הדוושה, כי הגיע הזמן לקפיצת הדרך. את מסתירה בקופסה הזאת. תבשיל בשר משן התשעת. This is the land of our ancestors.